בוקר טוב לכולם. אנחנו פרשת השבוע, פרשת דברים. נתמקד על כמה נקודות, כפי שהספיק הזמן. טוב, עכשיו הוא הוכיח, עכשיו הוא בא להוכיח אותם על כל מה שהיה. הוא עד עכשיו לא דיבר כלום, כן? אז זה גם מה שכתוב פה, כן? אלה הדברים שדיבר משה לכל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף. הם פרענו בתופל ולבן חתרו די זהב, אז אומר פה רש"י על המקום, למה הוכיח אותם עכשיו? אומר, שלא הוכיחני אלא סמוך למיטה. ממי למד? מיעקב. שלא הוכיח את בניו אלא סמוך למיטה. כן, אמר, ראובן. הוא רוצה שיזכרו אותו לרעה או לטובה? לא, הוא רוצה, לא לרעה או לטובה. לטובה עשה להם הרבה טובות, אבל לרעה הוא לא רצה שיזכור אותו, הוא רצה להגיד להם, תראו כמה עשיתם דברים רעים לקדוש ברוך הוא, ועדיין הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם. עדיין הוא מוליך אתכם במדבר, עם המן, עם הבאר. עם ענני כבוד, ענני כבוד האלה לא היו סתם ענני כבוד, העננים האלה היו קולטים כל חיצים ובליסטראות שהיו זורקים עליהם, היו הורגים כל הנחשים והעקרבים שהיו הולכים שם במדבר, היו מיישרים להם את הדרך, היו מגביהים הנמוך, מנמיכים הגבוה, איך אומר רש"י, שלושה הרים נשארו במסלול של בני ישראל במדבר, הר סיני שיתנו עליו את התורה, הור ההר כדי שיקבר עליו אהרון, והר נבו שיקבר עליו משה רבנו. כל השאר במסלול שהלכו, הכל יישר להם, הר גריזים והר עיבל זה בארץ, זה לא במדבר, בשומרון. בדרך שהלכו במדבר היו להם ענני כבוד, כן? אז היו להם ארבעה מארבע רוחות העולם, ומקדימה ומאחורה, סליחה, מלמעלה ומלמטה, והיה אחד מלפניהם שהיה מגביה את הנמוך, מנמיך את הגבוה, והורג כל נחשים ועקרבים שהיו במדבר, כן? אז הקדוש ברוך הוא... הוא אומר, אל תצר צרת מחר, כי לא תנדע מה ילד יום. הוא אומר, עכשיו זה ביד, טוב, אחד ביד, משתיים על העץ. טוב, אז עשה להם טובות, זה לא שהפסיק, המשיך להם להביא להם את המן, והמן הזה גם החזיק אחרי שמשה נפטר עד ט"ז בניסן, כן? המן פסק אמנם בזין באדר, אבל המשיך אחרי זה עוד 40 יום, עד ט"ז בניסן, עד שהקריבו את העומר, ואז וישבות המן ממחרת הפסח. הבאר נתנה להם מים, היו מסודרים. משה רבנו הוכיח אותם על כל הדברים שהם עשו, אמר להם, תראו, זה שאני לא אמרתי לכם כלום עד עכשיו, זה לא אומר שאני שכחתי, זה לא שחלה על זה התיישנות, כן? בדורות שלנו, כן, אדם עשה עבירה מסוימת, יש לך 7 שנים, 10 שנים, לא יודע כמה, התיישנות. משה רבנו אומר, אין התיישנות. זה לא שאם אני לא דיברתי על זה 30 שנה או 40 שנה, אז שכחתי. אין שכחה. רק מה? זה אומר פה, כדי שלא יגידו גם, שמשה רבנו לא עשה כלום והוא מוכיח אותם, אז אחרי שהוא, כן, העביר אותם את כל המדבר ועכשיו הם נמצאים רגע לפני שהם נכנסים לארץ ישראל, אז הוא אומר, יש לי קבלות, זה לא שאני סתם מדבר מילים יפות ללא כיסוי, יש לי דברים שעשיתי בשבילכם, ניצחתי לכם את סיחון ואוג, כן, הלכתי פה, הלכתי שמה, הצלתי אתכם מכל מיני דברים, הבאתי לכם סלב, הורדתי לכם מן, עשיתי לכם דברים, זה לא שאתם תבואו ותגידו, מה עשית בשביל מדינה, ועוד הוא בא להוכיח אותנו. לא, עשיתי. אז לכן, אם היה מוכיח אותם בהתחלה, היו עליהם טענות. גם כשאדם מוכיח לפעמים מתוך כעס, אז התוכחה היא לא מתקבלת, כן? אדם שמוכיחים אותו מתוך כעס, הוא מתמלא שנאה, למה? הוא אומר, זה אין לו באמת מטרה להוכיח. הוא יורה מהעצבים שלו, לא רואה ממטר. אבל כשאדם מוכיח אחרי שעובר זמן, אז הוא מוכיח בצורה רגועה, הוא מוכיח בלי עצבים, בלי כל מיני אמוציות, הוא מוכיח כי צריך להגיד לו. זאת אומרת,
אם לא תגיד לו, הוא יחשוב שעשה משהו טוב. אז להתעלם לגמרי אתה לא יכול. אבל לפעמים כשאדם הוא תוקף מיידית, אז המוח שלו חם. המוח שלו חם, אז הוא לא שם לב למה שהוא עושה. יכול להיות לפעמים הוא יכול להזיק מאשר לא רעיל. כן, לפעמים הורים שרואים שהילד שלהם עושה איזה משהו לא טוב, מתרכזים עליו, ומרוב שהם מתרכזים עליו הם נותנים לו עונש שאין קשר בינו לבין מה שהוא עשה. לפעמים העונש הוא בכלל לא פרופורציונלי. למה? כי עכשיו הם לא נמצאים בצורה שהם קרים ורגועים. עכשיו חמים, רותחים. אז הם נותנים לו עכשיו את מה שיש להם באותו רגע בראש, זהו. עכשיו הוא אומר, טוב, עשיתי משהו, בסדר, עשיתי משהו כזה קטן, נתת לי עונש כזה גדול. מה הקשר בין חומרת המעשה לכמות העונש? זה, לכן גם יעקב, כן, אמר לראובן, תשמע, אני ישבתי, כן, 30, 40, 50 שנה אחרי שעשית את כל הסיפור הזה עם בלהה, כן? לא אמרתי לך כלום, למה? אם הייתי מוכיח אותך מיד, מה היית אומר? הוא עצבני, הוא לא חשב על מה שהוא אומר, הוא ככה, הוא ככה. אני חיכיתי, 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 עד שהגיע הזמן הפטירה. כשהגיע הזמן הפטירה, שלא יגיד, בסדר, לא קרה כלום, הכל טוב. אמר לו, אתה זוכר שעשית ככה וככה וככה? אז כבר אין כעס, כבר אין כעס, כי ברגע שעוברות 30, 40, 50 שנה, כן? אז הכעס כבר הולך, זה לא נשאר אותו דבר. גם אם יש כאב, הכעס כבר איננו, כן? אדם שמוכיח מישהו על דבר שקרה לפני 30, 40 שנה, הוא מוכיח אותו בלי כעס, יש כאב, אבל התוכחה היא באה ממקום של אהבה, לא ממקום של כעס. ואדם שמוכיחים אותו מתוך אהבה, כן, הוא יודע להבדיל בין תוכחה כזאת לתוכחה מכעס. מה? יש איזה, גם בזה. איפה בתפילה? אתה אומר, כאילו קיבלנו עונש יותר ממה, אבל ממה שבאמת עשינו. איפה אנחנו רואים את זה? איפה כתוב את זה? באחד התפילות, כן? אני זוכר. טוב, לא יודע. אז יאללה, עכשיו תרחם עלינו, מה? למה אפשר? הנה, טוב. גלו גלו. בסדר, כאילו, אבל מה זה יש סירת בינה? סירת בינה זה כן. דבר שאין לך שליטה בו. שאתה לא יכול לשלוט בזה, זה לא מעשה שתגיד לי, טוב, אני יותר לא אעשה את הדבר הזה. ושנאת חינם זה דבר שהשטן מכניס לך הרצר הרע, שאתה לא יכול לגמול מזה ממנו. בסדר, אז אדם... אז מה, אז אלפיים שנה אתה שם לך את היצר הרע הזה, ואתה אומר, מה, אם תהיה בחיים לא יקרה שכולם יעבוד כולם. כן, אבל אם אדם תהיה לו אמונה, אם אדם תהיה לו אמונה באמת, בקדוש ברוך הוא, מה? בסדר, כי אף אחד לא... מרדכי יהודי. כן, בסדר, כי אתה לא יכול לרצות אף פעם את כולם, זה נכון. לרצות את כולם אתה לא יכול, אבל שוב, האדם שהוא שונא את חברו, למה הוא שונא את חברו? כי הוא, במידה מסוימת, יש לו פגם באמונה. הוא בא וחושב, הוא עשה לי ככה, הוא הפריע לי לקידום, הוא שם לי רגל, הוא פה, הוא שם. אז בגלל זה קורית השנאה בין אחד לחברו. אבל אם אדם היה באמת, אני לא בא להגיד שאני נמצא במדרגה הזאת, שלא למען הסר ספק, כן? ואני לא יושב פה ואני לא זכריה שבא והצליף, אני לא מצליף, אני חס וחלילה. אני רק אומר שאם אדם באמת היה חזק באמונה והיה יודע שהכל מאיתו התברך, כן? אז אדם היה, לא היה כועס על מישהו שעושה לו משהו, כי הוא אומר, אם לא הייתה לי איזו בעיה, כן, מבחינת הקדוש ברוך הוא, לא יכול לעשות לי כלום. אומר, אין מיטה בלא חטא ואין נשורים בלא עוון. זאת אומרת, העניין הזה שלפעמים אדם רואה לא קידמו אותו בעבודה, או מישהו עקף אותו, או מישהו שם לו רגל, או שדברים לא הסתדרו לו כמו שצריך, אז מה הוא אומר? זה הוא עשה לי, זה בגללו. למה החיים שלי נראים ככה? בגלל ההוא. למה החיים שלי ככה? בגלל האבא שלי, בגלל אמא שלי, בגלל הרב שלי, בגלל החברים שלי, בגלל זה, בגלל זה. בסדר, אתה יכול להגיד את זה, אבל בסדר, קודם כל, עשו, מה אתה עושה עם עצמך? דבר שני, אם אדם היה באמת חזק באמונה, היה יודע שאם הקדוש ברוך הוא, כן, לא היה נותן להם אפשרות לעשות את הדבר, לא יכול לעשות שום דבר. ראינו כמה וכמה אנשים שקדוש ברוך הוא רצה שלא יקלם כלום, לא יכול לעשות כלום ככה. כן, בא משה רבנו, כן, רוצה פרעה להרוג אותו, נעשה צווארו כצוואר של שיש, כן? כל מיני כאלה, יעקב עם עשיו, כל מיני. זאת אומרת,
אני לא אומר, לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן איזה משהו לשני, או בשביל יסורים של אהבה, או בשביל כפרה על הדור, כן? ראינו גדולי ישראל שנהרגו על קידוש השם, כן? אבל איך אמר החפץ חיים לבת שלו, שהחתן שלו נפטר, החתן שלו, רבי צבי לוינסון, נפטר בקיצור ימים ושנים. אז הבת שלו מענה להינחם, מענה להינחם. וואה, זה היה במבחר ימיו, אני לא יודע כמה היה, אולי 40, אולי 50, אבל לא היה מבוגר. אמר לה חפץ חיים, היו שתי אפשרויות. או שהוא ילך, או שחצי עולם ילך. נו, מה היית מעדיפה? אז היא שתקה. למה? כי לפעמים הקדוש ברוך הוא רואה שיש מידת הדין מתוחה על עם ישראל, אז הוא מפני הרען, אסף הצדיק, לוקח איזה מישהו, ואתה אומר, איך זה כזה צדיק היה, כזה קדוש היה, כזה ככה היה. הפוך, בגלל שהוא היה כזה צדיק, כזה קדוש, דווקא אותו היה אפשר לקחת, לראות בגנים וללכות שושנים. זה, אתה עלו לכל שכה ממך. לא, אלא להיות ככה פשוט, לדמות קצת, לעשות זה, ולא... כן, אבל... כי אם אדם לא יעשה את מה שהוא צריך, כמו שהוא יגיד לו, למה לא עשת את מה שאתה צריך? כי היית לוקח אותי, כמו שלקחת את זה. לא חייב, זה לא חייב, לא. יכול להיות שאולי גם כן אם יהיו צדיקים והדור יהיה טוב, אז לא יצטרך לקחת, לא? זה לא חובה, זה לא גזרת הכתוב שכל מי שצדיק צריך ללכת. אני אומר, שאם... בגלל הדור. בסדר. מה, זה ידוע. נכון, בסדר, טוב, אבל הוא לא נפטר בגיל 40, הוא לא נפטר בגיל 30. בסדר, אבל היה אמור להגיע עד לקבל פני משיח, אתה יודע? בסדר. בסדר. אבל הוא לא הלך לפני הזמן. גם אבא בסאלי, גם אבא בסאלי בעצמו אמר שהמשיח יבטיח לו שבחייו יבוא המשיח, רק מה? הוא ראה שיש כל מיני צרות, אז אמר, עדיף לוותר על ההבטחה, העיקר שלעם ישראל יהיה טוב. זה גם מראה כמה האהבה של הגדולים מעם ישראל, יפה. אומרים, היה אחד שאחרי השואה, כן, לא רצה יותר להיכנס לבית כנסת. לא רצה להיכנס לבית כנסת. שאלו אותו למה, אמר להם, היה איזה מישהו שם במחנה שלו, שהיה לו סידור תפילה. והיו רוצים אנשים להתפלל ממנו, והיה מבקש מכל אחד איזה פרוסה, חצי פרוסה של לחם. אז הוא אמר, מה? זה ככה עושה עם התפילה המסחר? לוקח מכל אחד חצי פרוסת לחם או פרוסת לחם. אמר, אני בכזה דבר לא רוצה להיות שותף. אמר לו הרב, שתהיה בריא, אבל למה אתה לא חושב על כל המאות שכן הסכימו להוציא את המעט לחם שיש להם בשביל להתפלל? תראה איזה אנשים, תראה כמה היה חשוב להם התפילה. תסתכל גם על זה, אתה מסתכל על ההוא שעשה מסחר עם הסידור שלו ולקח מכל אחד חצי פרוסה פרוסה. תסתכל על כל אלה, כמה מאות שהיו יכולים לא להתפלל, ובמקום זה לאכול, והם העדיפו למעט מהכמות הקטנה מאוד של הלחם שהייתה להם בשביל להתפלל. אז תראה כמה חשובה בעיניהם התפילה. אז הוא התהפך לו זה, ואז באמת התחיל להיכנס לבית כנסת. ואנחנו רואים מפה, כן, שמשה רבנו הוכיח אותם לפני הפטירה, אז קודם כל אנחנו רואים שהוא הוכיח אותם בלי רוגז, בלי להיות עצבני, הוכיח אותם בצורה רגועה. דבר שני, גם אומר, ברגע שהוא מוכיח אותם לפני המיטה, אז הוא לא צריך לחזור ולהוכיח אותם כמה פעמים. כשאתה חוזר ואומר למישהו כמה פעמים, אז זה כבר, כן, גם ברמז, אבל גם כשאתה מוכיח כמה פעמים, אז זה כבר מאבד את האפקט. ברגע שאתה נותן פעם אחת את התוכחה ודי, זהו, זה מספיק. אז לכן משה רבנו אמר, יחכה עד הפטירה, ואז ממש ככה, בחודש האחרון לפני הפטירה, אז הוכיח אותם. זה כדי לא לאבד את האפקט. אבל אנחנו רואים מפה גם כן שצריך להוכיח בצורה שתתקבל על השומע, כן? ולמוכיחים מן העם ועליהם תבוא ברכת טוב. כן? אז פשוט מה זה ולמוכיחים מן העם ועליהם תבוא ברכת טוב? אדם שמוכיח בנעימות, כן? אז תבוא עליו ברכת טוב, כי אדם שהוא בא והוא לוקח איתו תת מקלע ויורה, יאללה, צרורות על כל מי שנמצא באזור שלו. הוא אומר, תלך מפה מהר. מה אתה מתחיל פה לתת לנו על הראש? מה אתה נהיית פה איזה מוכיח בשער? תלך מפה. אבל אדם שבא ויושב בצורה נעימה ואומר מה צריך לעשות, מה לא צריך לעשות, לא בא ואומר, אתה ככה. לא, הוא בא ומדבר בצורה כללית, הוא מחזק את כולם וגם את עצמו, כן? הוא לא בא מעל העם ואומר, אוי עם חוטא, עם כבד עוון, זרע מרעים, בנים משחיתים. לא בא וככה נותן להם ככה כאלה התקפות, כן? אז כזה דבר התוכה שלו מתקבלת. אז יש פה סיפור שמספרים על החפץ חיים, שבא אליו איזה מגיד אחד, ובא אליו היה בצער. אמר לו, למה אתה בצער? אמר לו, הוכחתי באיזה קהילה שם, נתתי דרשה,
ובאמצע הדרשה הורידו אותי מהטבעה. והיו אנשים תקיפים. אמר לו, מה היה התוכן של הדרשה? הוא אומר, הוכחתי אותם על כל מיני דברים שצריכים להתחזק, דברים שבין המקום, אין לו חברו. אמר לו, ואיך אמרת את זה? מה הפירוש איך אמרתי את זה? אני אמרתי את זה בקול חזק, בעצבים, ככה, מכאב לב, הכל, ככה, מכל הלב. אמר לו, תגיד לי, כשאתה מניח בבוקר תפילין, אתה צועק וכועס? אתה מניח תפילין בשקט, נכון? אתה מתפלל, אתה צועק, אתה עושה, אני יודע מה, בברכת המזון, אתה עצבני, אתה עושה מצוות, אתה עצבני? לא, אתה עושה את המצוות בצורה גרועה. אז אתה הוכיח, תוכיח, זה גם מצווה. למה אתה אומר את זה בעצבים? למה אתה צועק? למה אתה כועס? תוכיח בצורה נעימה, תוכיח, תראה שאכפת לך מהכבוד של הקדוש ברוך הוא, אכפת לך מצער השכינה. לא לבוא עם תת מקלע ולהתחיל יאללה לרסס את כל מי שנמצא באזור שלך. אז אתה מתחיל לרסס, אז אני שומע לך, תלך מפה. כן, אבל הוא אומר לו, ברגע שאתה... נכון, אבל כשהוא אומר לו, כשאתה עושה מצוות אחרות... זה בסדר, לא שלא הבינו, פעם ראשונה עלה על הטבע והתחיל ישר לצורקה. אנשים לא אוהבים שצועקים עליהם. אני לא... בסדר, זה מקרה אחר, נכון, זה מקרה אחר, אבל פה הוא עולה לתת דרשה. עולה לתת דרשה, מתחיל לצעוק עליהם. תלך מפה אתה, מה אתה מתחיל? יבוא, אם אני אבוא, אני אתחיל לצעוק פה, מה יעשו לי פה? יקחו אותי עם השולחן ויזרקו אותי בחוץ. לא? נכון? אם לא תעשו קראת לחולים גיהנום, כמו מה לאין שבת באנו לשמור גיהנום, מה? שבת מעין עולם הבא, והוא אומר גיהנה גיהנום. תלך, יפה, זהו. יפה, יפה. אמרתי לרב, מה זה זה הדבר הזה? גיהנום צריך לספר למישהו אחר. אנחנו רוצים שקט, אנחנו רוצים דברים להגיד בשולחן שבת. נכון. מה גיהנום. זה לא מתאים. הרב אמר לו, מה אתה הגזמת, כל שבת אתה מזכיר להם את הדברים ש... אני לא יודע אם על מי מספרים את זה, או על רבי ירוחם ממיר, או על רבי יחזקאל מינשטיין, לא יודע, על אחד מהם. שרצו לבוא אליו אנשים לשמוע את השיחה שלו. אמר להם, לא כדאי לכם, אתם לא תרגישו טוב. ובסוף אמרו, בבקשה, וככה, ופה ושמה, ונתן שם דברים קשים כגידים, עד שאנשים שם התעלפו. אני לא זוכר אם זה היה רבי ירוחם ממיר או רבי יחזקאל מינשטיין, אבל אחד מהם, היו שניהם משגיחים גדולים מאוד. אבל הם יכלו לתת שיחות שהיו גורמות לאדם להתעלף. עכשיו, זה היה בדור שלהם, אנחנו מדברים על לפני 100 שנה, ככה. אנשים היו חפצים לשמוע מוסר, אנשים היו משלמים לאנשים שיוכיחו אותם. הגאון מווילנה היה משלם כסף למוכיח. לא ככה, לא בצורה. זה לא הדור שלנו. אבל אומר, היו אנשים משלמים כסף, היו אנשים הולכים ומחפשים מישהו שיוכיח אותם, היו אומרים, מישהו שהיה אומר לו, אתה נחמד ונעים וטוב ויפה, אומר לו, תעשה טובה, עם זה אני לא אגיע לעולם הבא. תגיד לי מה, אני לא בסדר, שאני אוכל להגיע לחיים לעולם הבא. אם אתה תגיד לי רק מה אתה טוב, מה אתה יפה, מה אתה ככה, מה אתה פה, מה אתה שמה, אז מה, אתה לא צריך לתקן מה שזה. כן, תמיד יש, בכל מקום יש מוסד של ביקורת. מה הביקורת עושה? מוצאת את הדברים הלא טובים. למה אתה מסתכל על הדברים הלא טובים? מסתכל על הדברים הטובים! אבל נכון, צריך להסתכל על הדברים הטובים, אבל צריך להסתכל על הליקויים. כי אם אדם לא יסתכל על הליקויים, אז לא יהיה מי שיתקן את הליקויים. יכול להיות שהליקויים יתרחבו, עד שבסוף יכול להיות איזה ורסאי, או איזה גשר המכבייה, או מה שהיה בשמחת תורה, כל מיני דברים כאלה. זה העניין הזה של הביקורת, הוא לא ביקורת לשם ביקורת, לשם לבוא ולחפש מה לא טוב. הביקורת היא מטרתה, כן, למצוא את הליקויים כדי לתקן אותם, כדי שהדבר יהיה יותר טוב, כן? תשלם. אדם, מה? תשלם בין טוב לרע. יפה. אז אדם כשמגיש דוח, אז צריך לומר, דבר א' טוב, דבר ב' טוב, דבר ג' טוב, דבר ד' טוב, דבר ה' טוב, אבל, יש גם ו' ז' ח' שאותם צריך לתקן. יפה. אז זה צריך אדם לדעת איך לתת את הביקורת בצורה כזאת שאדם ירצה לשמוע אותה. לכן היו גם כאלה שהיו משתמשים במשלים. אתה יודע מה?
כשאתה מספר משל, אז אתה לא מרגיש שזה בא לתקוף אותך. אתה מספר סיפור, אתה אומר לו, מה אתה אומר על הסיפור הזה, אה? אז הוא אומר ככה וככה. ונמשל, וזה... ואז הוא... כן, ככה עשו לדוד המלך, כן? אמרו לו, כבשת הרש, או, סיפור מעניין, מה זה, איך זה יכול להיות כזה? בין מוות האיש ההוא, את הכבשה יש להם ארבעתיים והכל והכל, ואמר לו, אתה האיש. וואי, אתה האיש. כן, משפטך אתה חרצת. אבל ברגע שבאים ונותנים את זה בצורה של משל או בצורה של סיפור, כן? זה מחליק יותר בקלות, כי הבן אדם לא מרגיש שזה אישית אליו. אתה לא בסדר. הוא מספר לו סיפור, הוא אומר, וואלה, רגע, זה... אני לא מתנהג ככה כמו בסיפור. עכשיו, הסיפור לא בא לתקוף אותו, הסיפור מספר על מישהו אחר בכלל, כן? הרבה פעמים גם אומרים לילדים, כן? אתה רוצה לחנך איזה ילד לאיזה משהו, כן? תעבור, תגיד לו, אל תעשה ככה, אל תעשה ככה, אל תעשה ככה, אל תעשה ככה. לא, אני גדול, אני חכם, כולנו חכמים, כולנו בונים, כולנו יודעים את התורה. לפעמים אומרים לו, נגיד, עכשיו בכלל, חופש. אתה אומר לו, הולך לישון. מה לישון? איזה לישון? מה, אין לי מחר בית ספר, אין לי מחר תלמוד תורה, אין לי מחר כלום, תעזוב אותי. אבל אם אתה לא תישן, אתה לא תגדל, אתה יהיה לך קשה לקום בבוקר, אתה תהיה ככה, אתה תהיה ככה. אנחנו רוצים לדבר, אבא ואמא, דברים פרטיים, אתה פה, אתה שמה, אתה צריך לגדול. בקיצור, אתה תבוא תגיד לו, תקום, לך לישון, לך לישון, לך לישון, לא עוזר. מה עושים? ואם הסיפורים. על ילד שלא רצה לישון, וקרה לו ככה, וקרה לו ככה, וקרה לו ככה, אז הוא קורא את הסיפור. וואי, מסכין, וואי, איזה... מה קרה לו בזה, וואלה, אתה, כדאי לישון, וואלה. גם אני לא יושן, גם אני יושן מאוחר, טוב. אז שלא יקרה לי מה שקרה, לא, אז הולך לישון. אבל אני בא ואומר לו, אל תישן, אל תלך לישון, לך לישון, לך לישון, לך לישון, לפעמים הפוך. אתה אומר לך לישון, דווקא אני לא ישן. דווקא. עכשיו, אתה, הוא אומר לך למה, הוא לא יודע להגיד למה. דווקא. כי ברגע שאתה יושב לו, אז הוא יוצר לו אנטי, אנטי. כן, אבל למה לתת לו עונש? אתה מספר לו, מביא לו את הסיפור הזה, הוא קורא אותו, ואז הוא מעצמו כבר הולך לישון. יש, תתחיל לתת לו את זה. גם אדם ברגע שמעניש יותר מדי, אז מה אומר? אומר, אתה מעניש אותי כי אתה חזק ממני, נכון? אתה גדול ממני, נכון? אז יבוא יום אני אגדל, ואני אעשה מה בראש שלי, כן? זה גם לגבי כל מיני דברים, כן? לפעמים אדם אומר לבן שלו הקטן, שב פה תתפלל מהתחלה עד הסוף. עכשיו, אם זה תפילת ערבית לדוגמה, או תפילת מנחה, בסדר, זה רבע שעה, נגיד, צריך להעביר אותו. אבל אם זה שחרית של שבת, והוא הולך למקום שהתפילה המינימלית היא שלוש שעות. שלוש שעות, ואם יש לו חתן או נדע מה, בר מצווה או משהו, זה גם יכול להגיע לארבע שעות. אתה אומר, שב עכשיו, לא תזוז מפה, מאחל ועד כלה. כולל קריאת התורה, כולל הזה, כולל ה... מה, מסכן, גזרת עליו גזר דין מוות, מה זה, זה כמו להכניס אותו לבית סוהר. ואם הוא זה, נותן לו... תסתכל בפנים, תקרא, תקרא. מה קורה בסוף? מגיע לגיל 13, לגיל 14, עכשיו כבר אני, אין לי מה אמרת, תעשי מה זה לא תפעל, עד עכשיו הייתי תחת אבא שלי, בסדר, עכשיו לא רואה את הבית כנסת ממטר, לא רואה את התפילות, לא חול, לא שבת, לא כלום, למה? כי באו ישבו עליו ככה, עם אקדח, שב תתפלל. אז מה? אז צריך להרגיל אותו לאט לאט, להתחיל איתו קטע קטן, נגיד, תבוא למלוך, תגיד למלוך, תקבל, אני יודע מה, איזה משהו. אחר כך תבוא לקריאת התורה, אחר כך תבוא, תרחיב לו את זה לשחרית, אחר כך תשאיר אותו גם למוסד. לאט לאט, הבן אדם מתרגל, כן, שתפילה זה דבר טוב, ברגע שהוא מקבל איזה ממתק, משהו, אז נהיית לו התניה חיובית בראש. הוא מבין שתפילה זה דבר טוב, שווה לבוא לתפילה, כי מקבלים איזה ממתק, כן? עכשיו את זה, הוא לא יהיה גם שבגיל 15 הוא מחכה לממתק, הוא בגיל 15 כבר יש לו דבר, בראש דברים אחרים. אבל העיקרון הוא שאדם, כשמוכיחים אותו, כן? אז צריך שתהיה התניה חיובית, שלא ירגיש שבאים להוכיח אותו ולדפוק לו על הראש רק. כי אם דופקים לו על הראש, אז הוא אומר, יאללה, יאללה, תעזוב אותי אתה, מה אתה מתחיל ל... לבלבל לי את המוח, כן? זה דבר שאדם צריך לדעת, כן? לפעמים, אנחנו לפעמים מתרכזים, כן? ואנחנו פועלים מתוך
הבטן, מתוך הבטן, מה שיש לנו באותו רגע, אנחנו לשם מוצאים. אני צריך לדעת, לפעמים, חבי כמעט רגע עד יעבור זמן, תוריד הילוך, אז הגאון מווילנה אומר, אם אדם רואה שהוא מוכיח מישהו והוא עצבני, שלא הוכיח. שלא הוכיח, הוא אומר, עליך אין מצוות הוכחה, למה? כי כתוב, לפני, לא נותן מכשול. אדם מוכיח את השני, והוא אחר כך צועק עליו, הוא יכול להגיד לו מילים לא יפות, אז גם ילבין פני חבו ברבים, גם הוא מתרגז בעצמו. אז מה, אז מה, אז נו, אז עשית הוכיח, תוכיח, נו. וכמה עבירות עשה האדם בשביל שהוא הוכיח? מה, אל תוכיח. אתה לא יכול להוכיח, אל תוכיח, כן? יש מצוות שאדם לא יכול לעשות, שלא יעשה. לא מבקשים מאדם שיעשה מצוות שהוא לא יכול לעשות. אז אם הוא לא יכול להוכיח, אז שלא הוכיח. או שילמד מוסר איך להוכיח, או שלא הוכיח. בסדר. כשם שמקבל שכר עד דרישה, יקבל שכר הפרישה. פה מביא פה סיפור על האדמו"ר מוויז'ניץ הראשון, שהיה חי בחוץ לארץ, והוא היה גר במקום אחד, ושם היה, באותו מקום, היה גם שם גר מנהל של איזה בנק. טוב? ויום אחד, הוא יצא עם השמה שלו לטיול, והגיע עד לבית של, של המנהל הזה. עכשיו, השמש לא הבין למה הוא הולך מהבית שלו עד לבית של המנהל בנק. זה רחוק מהבית של האדמו"ר מוויז'ניץ, כרחוק מזרח ממערב, רחוק הרבה. למה צריך ללכת עד לשם? וגם המקום שם לא היה מקום של מי יודע מה, אנשים יראים ושלמים. אז לא הבין למה הוא מגיע למקום הזה. אז אומר לו הרב, תדפוק לו בדלת. תדפוק לו בדלת? מה? גם לא תהיה איתו לפני זה ביקור. הוא ככה בא, אורח בלתי קרור, טוב? דופק בדלת, פותח בעל הבית לדלת, רואה את האדמו"ר מוויז'ניץ ואת השמש שלו. עכשיו, כמה שלא היה שומר מצוות קלה כבחמורה, כבוד היה לו לרב. התפלא מאוד מה הרב עושה אצלו, אבל הכניס אותו. ונתן לו לשבת, ורצה להביא לו גם איזה משהו וכל והכל, אבל הרב יושב ושותק. שואל את המשמש, למה הרב בא אליי? אני לא יודע. כמוני כמוך. יושב הרב 5 דקות, 10 דקות, ואחר כך קם לצאת. אומר, תודה רבה, היה טוב, טוב שהיה, שלום שלום, להתראות. רגע, הרב, למה באת לפה? באתי לפה לקיים מצווה. איזה מצווה? אמר לו, כתוב, כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. כי אם אדם יגיד דבר שלא נשמע, אז יעשה אותו משוגג למזיד, יעבור על לפני עבר. אמר, אני ידעתי שאם אני אגיד את מה שהייתי רוצה להגיד לך, אתה לא תשמע. אבל אם אני אשב בבית, איך תדע שרציתי להגיד לך משהו? אז לכן, באתי עד אליך, ישבתי, לא אמרתי כלום, וקיימתי מצווה. מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. וואי, עכשיו הוא נהיה סקרן. הוא נהיה סקרן, כבר הדליק אותו, מה כבר יש לך להגיד? הרב, תגיד, נו, תגיד. אמר לו, עזוב, בשביל מה? אתה לא תשמע, עזוב, חבל, עזוב, אל תביא אותי למקום שהוא אין יציאה. עזוב, בוא נגמור יפה, נלך הביתה, ניפרד כידידים. הרב, מי אמר לך שאני לא אשמע? מה, אתה נביא אתה? מה, אתה קדוש ברוך הוא? אתה מחליט שאני לא אשמע? מה זה? תגיד, תנסה אותי, מה? איך אומרים? תנסה אותי! עזוב, בשביל מה? עזוב, לא צריך, עזוב. לא, הרב, נו, בבקשה, די, עד שבאת לפה, אל תעשה לי בושות, יגידו, זה הגיע לבית של המנהל בנק, ישב אצלו 10 דקות ויצא ממנו כאחד שיוצא מבית האבל. מה, תגיד מה יש לך, מה זה? אמר לו, תראה. יש פה אישה שהיא אלמנה, וההכנסות שלה התמעטו. ויש לה חוב לבנק, והבנק רוצה לעקל את הדירה. אז אם אתה יכול למחוק לה את החוב, תבוא עליך ברכתו. אמר לו, הרב, אני המנהל של הבנק, אבל יש מעליי פיקוח, אני לא יכול לעשות מה שאני רוצה. זה לא חוב פרטי שלי, זה לא ככה, אם היה חוב שלי, הייתי יכול לסדר. אמרתי לך שאתה לא תשמע. אתה רואה, אמרתי לך, למה אתה סתם אומר לי, תגיד. אתה רואה, אמרתי לך, אתה התחלת להתחיל את הרצף.
הוא בא לצאת, אמר לו הרב, הרב, די, די, עשה טובה, די, בוא, בוא. בוא, עזוב. אני מחסל את החור, בסדר? הוא אשריך, תהיה בריא, ברך אותו, חזק וברוך, שיהיה לך ברכה והצלחה, שכמו שאתה נתת דעה, ייתן לך כשברוך הוא, פי כמה וכמה, הכל, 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 ויצאו לשלום. כן? זה היה פיקח האדמו"ר מוויז'ניץ, כן? הוא בהתחלה ידע, איך שהכיר אותו, ידע שהוא רחוק מתורה, רחוק מיראה. כסף יש הרבה, אבל הלב, כמו שיש הרבה כסף, ככה הלב סגור. הלב סגור, כן? אמר, יבוא אליו ויגיד לו, חסל את החוב, תעשה משהו בשביל ה... יגיד לו, איך היום אנשים אומרים? יש לו בעיה שילך לעבוד, או יש לו הרבה ילדים, מי אמר לו להוליד? היום ככה אנשים, הם עובדים בשיטה הזאת של... נכון. כאילו, כל אחד יסתדר לבד, שימות לבד. אבל הם לא מבינים שכשהקדוש ברוך הוא נתן לאחד עוני ולאחד עושר, זה לא סתם. הוא נתן לאחד פחות מדי, ולשני יותר מדי, כדי שההוא שיש לו יותר מדי, ייתן להוא שיש לו פחות מדי, ואז להוא תהיה מצווה ולהוא יהיה טוב. כי אם לכולם היה הכל, אף אחד לא היה צריך את החבר שלו, העולם היה נחרב, כן? לתאר לנו שכולם היו עשירים מופלגים, כן? לכל אחד היו מניות, והיו לו חברות, והיה לו ככה, והיה לו ככה, והיה לו ככה. תוך שבוע, העולם היה נחרב. למה? לא היו חקלאים, לא היו חייטים, לא היו סנדלרים, לא היו אנשים שמגדלים בקר וצאן וכל מיני כאלה. טוב, מה אדם יאכל? אדם יש לו מניה בבורסה, מה? אם הוא רעב ייקח מניה ויאכל אותה? מה הוא יעשה איתה? צריך אוכל. מי יבוא ויעשה לו תבואה? מי יבוא וייתן לו פירות? מי ייתן לו ירקות? מי ייתן לו בשר? מי ייתן לו זה? מי ייתן לו בגדים? מי ייתן לו נעליים? מי ייתן לו פה? מי ייתן לו שמה? מי יהיה לו סתימה בביוב, כן? כל הבית שלו יעלה על גדותיו. נו, מה הוא יעשה עם כל הכסף שלו? אם אין לו אינסטלטור שיפתח לו את הסתימה. האדם נהיה לו קצר בבית, כן? משהו רציני. איך יהיה לו עבודה? מה הוא אומר? מי יבנה לו את הבניין, נכון? איך יהיה לו בית, כן? יהיה לו הרבה כסף, אבל מי יבנה לו את הבית? מי יבנה לו את הבית? מי יהיה חשמלאי, כן? אם יהיה לו איזה קצר בבית, יהיה לו מלא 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 נורות, אבל אין לו אור. כן. לכן, הקדוש ברוך הוא ברא את כל אחד ואחד במקצוע אחר ובמצב אחר, שאחד צריך את השני, אחד צריך את השני, ואז ככה העולם נבנה, העולם חסד ייבנה. לכן, הקדוש ברוך הוא נתן לאחד יותר מדי ואחד פחות מדי. אז לכן הוא בא והלך, אמר, טוב, אני לא אדבר איתו כלום. ישב, ואמר לו, מה קרה? אמר לו, כשם שמצווה מה דבר נשמע, מצווה שלא דבר שלא נשמע. גירה לו את הסקרנות, גירה לו את הסקרנות, ואז מה נהיה? בסופו של דבר, אז הוציא ממנו את כל מה שהיה צריך להוציא. יש פה רש"י מעניין, שצריך לשים אליו לב. רש"י אומר פה בפסוק ח', אומר, בואו הורשו את הארץ, אשר נשבע השם לאבותיכם אברהם, ליצחק וליעקב, ולתת להם ולזרעם אחריהם. אומר פה רש"י דבר נורא, אומר, בואו הורשו, אין נער בדבר, ואינכם צריכים למלחמה. אילו לא שלחו מרגלים, לא היו צריכים לכלי זין. זה רש"י שככה, אולי לא שמים אליו לב הרבה, אבל זה רש"י מפחיד. רש"י מפחיד. מה אומר פה רש"י? אומר פה, אתם הלכתם ורציתם לעשות השתדלות, אמרתם, אנחנו נשלח מרגלים, נראה איך לכבוש את הארץ, כן, השמניים, רזה, היש בעץ, עם עין. היא מוקפת חומה, ערים מוקפות חומה, ערים לא מוקפות חומה, איך הולך, מה הולך? אומר להם, בואו הורשו את הארץ. הייתם יכולים לבוא ולירש את הארץ בלי להילחם. כל השבע שנים שיהושע היה צריך להילחם, כל הכאב ראש שהיה, וכל הניתוק של השבטים, של ראובן וגד חצי של אנשי מהמשפחה שלהם היה בגלל מה? בגלל שהם היו צריכים להילחם עם כל האנשים שישבו פה בארץ. כל זה היה יכול לחסוך אם לא היו שולחים את המרגלים. כי ברגע שהקדוש ברוך הוא, כן, הולך ואומר להם, תכנסו לארץ, כן, אז זה הנהגה ניסית, זה הנהגה ניסית. אז אם זה הנהגה ניסית, אז הוא אומר, לא צריך, לא כלי מלחמה, לא שום דבר. יכול להביא להם את הצירעה, כמו שהביא לאלה שישבו בעבר הירדן, הביא להם את הצירעה והיא מסמה אותם, מכניסה להם ארס בעיניים, והם מתים. יכול לעשות להם כל מיני דברים כאלה,
שכולם יפלו חללים בלי לראות אפילו כדור אחד. זה אם היו הולכים אחרי הקדוש ברוך הוא בעיניים עצומות. אבל אלה רצו להתחכם, ומה אמרו? אמרו, לא, צריך לבדוק, מה זה ככה? איך אתה הולך למקום כזה שיש שם 31 מלכים, יש שם ענקים, יש שם ככה, מה אתה, צריך ללכת לראות מה קורה, צריך ללכת לראות מאיפה להיכנס, איך להיכנס, איך לתקוף, עם איזה... אז אתם לא סומכים על הקדוש ברוך הוא, אתם חושבים שהכוח שלכם צריך לעשות את כל מה שצריך. אז תשתמשו בכוח, אין בעיה, קחו לכם כלי נשק ותלכו לכבוש את הארץ. אז נכון שהקדוש ברוך הוא, כן, גם בכיבוש הארץ, ודאי שהיו ניסים עצומים, כן, איך יכול עם שלא היה מלומד מלחמה, הרי נחשוב, בכל התקופה שהם היו במדבר, הם החזיקו כלי נשק, הם הלכו למחנה אימונים, כן, היה להם מטווחים שם לראות, לא היה להם כלום. היו צריכים לעשות כושר, לא היו צריכים לעשות כושר. הם לא היו קרבים. מתו כי השם המית אותם, אבל אני מתכוון... כן, עכשיו, הם לא היו אנשים שהם התאמנו להיות בלימודי מלחמה, אז כל מה שהם הלכו להילחם בזמן יהושע בארץ ישראל, זה גם כשלעצמו היה נס אחד גדול, כן? ודאי, רק הם היו צריכים לצאת למלחמה, הם היו צריכים לעשות השתדלות, הקדוש ברוך הוא עשה להם את השאר. ודאי שעל פי דרך הטבע לנצח כל כך הרבה מלכים, כן, זה לא היה שייך, כן? ובטענה הזאת גם השתמש משה רבנו, כן, כדי להרגיע את הקדוש ברוך הוא, כשאמר לו, שלמה יאמרו מצרים לאמור ברעה הוציאם להרוג אותם בהרים ולכלותם על פני האדמה, אמר לו, אם אתה לא תכניס אותם לארץ ישראל, מה יגידו? שלנצח את מצרים היה לך כוח, כי זה היה משהו קטן. אבל 31 מלכים בארץ ישראל, זה כבר יותר מדי גדול על הקדוש ברוך הוא, זה כבר לא יכול. אז אמר לו, השם שלך התחלל. אמר לו, טוב, השם שלי התחלל, בסדר, צודק. אז לכן, הם לא ייכנסו, כן? אבל אני לא אכלה אותם במכה אחת, אני אכלה אותם לאט לאט. כל פעם ימותו 15,000 כל שנה בתשעה באב, היו נכנסים, חופרים קברים, וכל מי שהיה צריך למות, היה נשאר בתוך הקבר, והיו מכסים אותו, ממשיכים הלאה. כן? אבל גם המלחמה שעשו בני ישראל בארץ ישראל, ודאי שהיא הייתה מלחמה ניסית, אבל היא הייתה צריכה השתדלות עם כלי מלחמה, עם הערבים, את כל הדברים האלה, אומר רש"י, המרגלים היו יכולים לחסוך לנו, כן, אם הם לא היו נשלחים. ברגע שבני ישראל היו סומכים על הקדוש ברוך הוא בעיניים עצומות ואומרים, הקדוש ברוך הוא, אתה נתת 10 מכות למצרים, אתה הוצאת אותנו מהים, אתה העברת אותנו במדבר הגדול והנורא, מקום של נחש, שרף, עקרב, צמאון אשר אין מים, המוציא לך מים מצור החלמיש, אתה הבאת לנו מן, הבאת לנו סלב, הבאת לנו עננים, שמלתך לא בלטה מעליך, רגליך לא בצקע, הלבוש היה גודל איתם, ילד קטן, יש לו מידה של תינוק, אחרי 40 שנה הוא נהיה בעל בעמיו, הבגד היה גודל איתו ביחד, לא היו צריכים להחליף בגדים, הולכים ברגל, כל כך הרבה, הרגליים נהיות בצקות, נהיה מתעייפות, פתחים כל מיני דברים ברגליים, הוא אומר, לא קורה כלום, האדם מרגיש כאילו הוא הולך על איזה מזרן של ספוג, כן? שום דבר, הכל טוב. אז היו צריכים לומר, הקדוש ברוך הוא, אתה הלכת אותנו בכל הדרך הזאת, אתה תכניס אותנו גם לארץ, מה הבעיה? אבל הם באים ואומרים למשה, נשלחה אנשים לפנינו, ויתרו לנו את הארץ, וישיבו אותנו דבר, את הדרך נעלה בה, את הדרך... בשביל מה? מה אתם צריכים את כל הדבר הזה? יותר מזה, הרי ראינו שרש"י אומר בהמשך... אז לכן רש"י אומר, כתוב הייתה והדבר בעיניי, אומר בעיניי ולא בעיניי הקדוש ברוך הוא, אז אומר רש"י על המקום, אז אם היה טוב, אז למה מוכיח? אז אומר, זה כמו אחד שבא לקנות מהחבר שלו חמור, או בימינו רכב, כן? אומר לו, אני רוצה לתת איתו לנסיעת מבחן, אומר לו, טוב, אני רוצה לקחת אותו למקומות קשים, כן, למקומות של הרים, למקומות של סלעים, רוצה לראות איך הוא סוחב בעליות, אמר לו, בסדר, קח,
שמע את זה, אמר, אם הוא ככה אומר לי כך, כך, הכל בסדר, אז הוא אין לו מה להסתיר, כי אם היה לו מה להסתיר, היה אומר, עזוב, למה אתה צריך שיסחב לך בעליות? תיסע איתו כמו בן אדם. מה, אתה משוגע? אנשים נוסעים בעליות? אנשים רוצים להגיע עם ראשם תל אביב, הם מחפשים לך איזה הר ומצפסים איתו עם הרכב? סע ישר, מה אתה עושה בלגן? סע לשלום, המפתחות בפנים, וזהו. אבל הוא לא בא, הוא אומר כזה דבר, הוא אומר, קח אותו, קח נסיעת מבחן, קח אותו להרים, קח אותו איפה שאתה רוצה. אמר, טוב, אם אתה כל כך בטוח בעצמך, אני לוקח את הרכב בלי לבדוק אותו, בלי לעשות נסיעת מבחן. אומר משה לבני ישראל, כשאתם באים אליי ואומרים לי, נשלחה אנשים בפנינו, אני אומר לכם, כן, בסדר, מה הייתם צריכים להגיד לי? אם באמת הארץ הייתה רעה, אם היה לו מה להסתיר, מה היה צריך להגיד? עזבו אתכם, תשמחו על הקדוש ברוך הוא, מה אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות לכם איזה משהו רע? הביא אתכם מארץ מצרים עד לפה בשביל שתמותו בארץ ישראל? אבל משה אומר להם כן, למה? כי אמר, אם אני אגיד להם כן, אולי הם ירדו מהעץ, אני אתן להם סולם לרדת מהעץ. ברגע שהם אומרים, הוא אומר כן, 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 אומרים, אין לו מה להסתיר, אין לו מה להסתיר, יגידו, טוב, בסדר, סומכים עליך, לא צריכים מרגלים. אבל הם לא אמרו ככה, הם אמרו, הנה, הוא, אפילו הוא מסכים. זה שאומרים, תלמיד טועה ורבות עולה, הנה הוא הסכים. אם לא היית מסכים, אז זה, אבל אם אולי הם מסכים, מה היו אומרים? יש לו מה להסתיר, למה הוא לא מסכים, יש לו מה להסתיר, יש לו מה להסתיר. היום כל דבר אומרים גילוי נאות, היום צריך, היום כל דבר אומרים גילוי נאות, לגלות, שאם יהיה ככה, אם יהיה ככה, אדם הולך עושה ניתוח הכי קטן, הכי מסכן, מחתימים אותו, אנחנו לא אחראים לתוצאות של הניתוח, יכול להיות שיקרה כך וכך וככה, יכול להיות שיהיו תופעות לוואי, אולי יהיה דימום, אולי יהיה ככה, אולי ייפתח פה, אולי ייפתח שם, אולי ייסגר פה, ייפתח הסתום, יסתם הפתוח, אין לנו אחריות. חותם? חותם? חותם. לא חותם? אין ניתוח. למה? כי אחר כך יבוא וישבע אותו, ויקח אותו לבתי משפט, ויפשוט לו את העור והכל. אומר, מה אני צריך את כל הכאב ראש הזה? גם אני עושה את הניתוח, גם אחר כך אני אחטוף בבית משפט? לא רוצה. אז באים וכותבים להם את הכל. כן, אז באים וכותבים להם. הניתוח הזה, אנחנו עושים לך א', ב', ג', ד', אבל תדע, יכול להיות ה', ו', ז', ח'. עכשיו תחליט. אתה מעוניין? נעשה. לא מעוניין? שלום, שלום. היום יש גילוי נאות, אבל פעם היו מנסים ככה להשתיר, היו כל מיני אותיות קטנות, כל מיני כאלה. היום כבר אנשים יהיו חכמים. היום פעם אנשים היו מבקשים לדעת מה החובות שלהם. היום אנשים רוצים לדעת מה הזכויות שלהם. רק מה הזכויות, בלי החובות. אז ברגע שבני ישראל... איפה כבודו היה עד עכשיו? וכל פעם זה היה... טוב, לא משנה. עכשיו אי אפשר, עכשיו אי אפשר. טוב, תסתכלו עליי, לא תרדמו. טוב, אז בני ישראל הם באים למשה ואומרים לו, תשלח מרגלים, הוא אומר להם, בסדר, קחו, קחו, שיהיה לכם לבריאות. מה הם צריכים להגיד לו? אם הוא כל כך בטוח, הוא אומר לנו, בסדר, קחו, אז אין לנו מה לפחד, אין לנו מה להסתיר. אבל הם אמרו, הנה הוא הסכים, יופי, יאללה, אנחנו לוקחים מרגלים. אז זה אומר רש"י, אם לא היו לוקחים מרגלים, לא היו צריכים כלי זין. היו נכנסים לארץ ישראל, וארץ ישראל הייתה נופלת לאדם כפרי בשל. הקדוש ברוך הוא היה עושה בשבילם את הכל, היה נותן לזה צירעה, היה נותן לזה איזה משהו, פה מגפה, פה שם, זה, זה, זה. טיק טק, היו גורמים את כל הסיפור, היו מחלקים את הארץ, והכל היה טוב. ואז משה היה נשאר שם. מה? ואז משה היה תרגם. לא, מה הקשר? הם נכנסו לארץ ישראל בלי משה, אבל הכיבוש היה יכול להיות בצורה ניסית לגמרי, או בצורה כמו שהם נכבשו, בצורה של מלחמות. אז הם היו חוסכים לעצמם את המלחמות. משה רבנו היה בין כה וכה נשאר בעבר הירדן, כי הוא לא יכול להיכנס. אבל הדרך של הכיבוש הייתה יכולה להיות או סוגה בשושנים, חלקה ובלי להוציא הרבה כוח. מה? כן, הם רצו, הם לא, הם רצו... הם רצו שהוא לא ימות, בגלל זה הם עשו את זה? כן, בטח. לא, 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 הטוב. יש לי, יש כאלה שמסבירים שמשה בירך את יהושע, היה יהושע חם הרצת מרגלים, כי ידעו שיהושע צריך להכניס את בני ישראל לארץ, ומשה לא יכול להכניס,
אז כדי שיהושע, מרוב שאוהב את משה, לא ירצה להאריך את החיים שלו, ויצטרף למרגלים, לכן ברך אותו במיוחד. אבל הם, המטרה שלהם לפי הזוהר הייתה או כדי שהם יישארו בשרה שלהם, או לפי מה שמסבירים אנשים אחרים, הסברים אחרים, הסבר אחר, שהם רצו להמשיך ולהישאר במצב הזה של ההנהגה הניסית, שהם לא יצטרכו לחרוש ולזרוע ולקצור בארץ ישראל. אבל כשהקדוש ברוך הוא אומר לא לעשות משהו, כן? אז אדם לא יכול לבוא ולהגיד אני עושה משהו כי אני רוצה לבוא ולסדר את העניינים לפי איך שנראה לי, כן? הקדוש ברוך הוא אומר לך לא לדבר לשון הרע על ארץ ישראל, אז אתה לא מדבר לשון הרע על ארץ ישראל. אתה בא ואומר מה שצריך להגיד, כן? משה ימות, לא תהיה הנהגה ניסית, אנחנו לא מנהלים חשבון של הקדוש ברוך הוא. אפילו, כן, אפילו תמר, כן? באה יהודה ורוצה להוציא אותה לשריפה, מה היא אומרת? הקרנה למי החותם את הדפתינים מהמטה האלה. אם יודע, יודע, אם לא, היא תשרף, הילדים שלה יצטרפו, לא יבוא משיח, ומי יודע מה יהיה איתנו. למה? כי אתה לא יכול לעשות מצווה ובדרך לעשות עבירה, זה לא עובר ככה. זה לא הולך ככה, אתה רוצה להגיע לבית מדרש, בדרך, כן, מפריע לך הפקק, אתה דורס מישהו כי אתה ממהר להגיע לבית מדרש. מה זה? כשאתה מגיע לבית מדרש אתה צריך לדרוס מישהו? מה זה? זה מצווה הבאה בעבירה, אותו דבר, בני ישראל, גם אם הם רצו שמשה לא ימות, וגם אם הם רצו שתהיה להם הנהגה ניסית וגם הכל, לבוא ולהוציא דיבה על הארץ, ארץ אשר עיני השם אלוקיך הבא מראשית שנה ועד אחרית שנה, לבוא ולדבר עליה דברים רעים, דברים שלא היו ולא נבראו, זה דבר קשה מאוד. טוב, נמשיך. פה אומר, אומר פה, אדוני אלוהיכם ירבה אתכם וניחם היום ככובי השמים לרוב, אדוני אלוהי אבותיכם עשה ואכן ככם 1,000 פעמים ויחדים קדשה דבריכם. אז כתוב פה, ששאלו בני ישראל את משה, למה אתה נותן לנו רק 1,000? הרי הקדוש ברוך הוא אמר, אשר אם יוכל איש למנות את עפר הארץ, כן זרעך ימנה. למה אתה בא ומגביל אותנו פי 1,000? אז אומר להם משה, זה מה שאני אומר פי 1,000 זה מעצמי. הקדוש ברוך הוא ייתן לכם עוד, אני נותן לכם פי 1,000, אבל הקדוש ברוך הוא יש לו, יוכלכם כאשר זה ברכם. אז שואלים באמת, למה אמר דווקא 1,000 פעמים? למה 1,000 ולא 2,000 ולא 5,000 ולא 100? למה, מה העניין הזה של 1,000? אז אומרים, ראיתי הסבר היום שאומר ככה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה פעמיים שהוא יעשה אותו לגוי גדול ועצום. אחד בעגל ואחד במרגלים, כן? בעגל אמר לו שמה, כן, ואתה אני חלי ואי חרפי בהם ואחריהם, ויעשה אותך לגוי גדול ועצום ממנו. המרגלים גם כן אמר שמה, הכינו בדבר ראשנו, ויעשה אותך לגוי גדול ועצום ממנו. עכשיו, ידוע שמידה טובה מרובה מידת פורענות, פי 500, כן? זה כתוב, בדיוק מידות שמה כתוב, בנקה לא ינקה, פוקד אהרון אבות על בנים ועל בני בנים, על 30 ורבעים, נכון? זה 4 דורות. ומה כתוב בסוף פרשת, בהתחנן זה? לא. מה כתוב? זה אומר, ועושה חסד לאלפים, לאהבה אלו שומרי מצוותיי, כן? אז אלפים זה 2,000. אז מזה לומדים שמידה טובה, מידה מרובה, מידת פורענות, 1 ל-500. אז לכן אומרים, כיוון שהקדוש ברוך הוא אמר למשה פעם אחת בעגל, ויעשה אותך לגוי גדול ועצום, ופעם שנייה אמר לו במרגלים, ויעשה אותך לגוי גדול ועצום, אז כמה זה? פי 1,000. לכן אמר להם, יוסף על השם עליכם ככם 1,000 פעמים, לא אמר 200 ולא 500 ולא 5,000 ולא 3,000. זה לא סתם אמר 1,000, אלא כנגד הפעמיים שאמר לו, ועשה אותך לגוי גדול ועצום, וכל אחד מהם זה 500, פי 500 מזה טובה, אז לכן אמר להם 1,000 פעמים. למה? אומר לו, עשה אותך לגוי גדול ועצום, כמה? פי 500. נכון? זה אחד. אחר כך עוד אומר עוד פעם, יעשה אותך עוד פעם לגוי גדול ועצום, עוד 500. 500 זה 500, 1,000. כי מידה טובה מרובה ממידת פורענות פי 500. כן? כי מידה רעה כתוב 4 דורות, מידה טובה 2,000. אז מזה למדו חז"ל שמידה טובה מרובה ממידת פורענות 1,500. אז פה אמר 500, פה 500 זה 1,000. אומר פה, איכה עשה לבדי תוככם ועשיכם וריבכם, כן? אומרים חז"ל, 3 פעמים נאמר בתנ"ך איכה. אחד כאן, אחד בהפטרת שבת חזון, שכתוב איכה הייתה לזונה קריאה נאמנה, ואחד בירמיה באיכה, איכה ישבה בדד, כן? אומרים חז"ל, אומרים מדרש רבה על איכה, משל למטרוניתה, כן, מלכה שהיו לה 3 שושבינים, אחד ראה אותה בגדולתה,
אחד ראה אותה בפחזותה, ואחד שראה אותה בניבולה. זאת אומרת, אחד ראה אותה שהייתה בסדר, רצויה למלך, אחד ראה אותה כשהיא ירדה מהפסים והתחילה לא לעשות את כל מה שהמלך רוצה ממנה, ואחד ראה אותה בניבולה. אומר המדרש, כך היו שלושה רועים לישראל, משה רבנו וישעיה וירמיה. משה רבנו ראה את ישראל בגדולתם, ואמר, איכה אעשה לבדי, תוככם ומסעכם ולבכם. ישעיה ראה אותה בפחזותה, אמר, איכה הייתה לזונה קריאה נאמנה. הוא בא להוכיח אותם עוד לפני החורבן, כן? ישעיה היה עד זמנו של מנשה, מנשה הרג אותו, כן? שהיה הנכד שלו. וירמיה אומר, איכה ישבה בדד, העיר רבת ים. כן? במדרש איכה שם נאמר גם כן, אם הייתם זוכים, הייתם אומרים, איכה אעשה לבדי. ועכשיו שלא זכיתם, איכה ישבה בדד. שואלים, מה פירוש? אנחנו כל שנה קוראים, איכה אעשה לבדי. ואנחנו עדיין אומרים, איכה ישבה בדד. אז מה זה, אם זכיתם, הייתם אומרים, איכה אעשה לבדי, עכשיו שלא זכיתם, תאמרו, איכה ישבה בדד. אנחנו אומרים גם את זה וגם את זה. מה הקשר בין אחד לשני? אז ראיתי שמסבירים, שהרי מה כתוב פה? איכה אעשה לבדי תוככם ומסעכם וריביכם. עכשיו אומר, מסתבר לומר שמשה רבנו לא היה קשה לו התורח של בני ישראל והמסע שלהם במובן הגשמי, אלא מה שהיה קשה לו זה היה העניין הזה של תוככם ומסעכם וריביכם הרוחני, זאת אומרת המריבות שהיו ביניהם, השנאה שהייתה ביניהם, כן? זה היה גורם למסע, וזה הדבר הזה היה מכביד על משה רבנו, שהוא רואה שיש ביניהם קטטות, כן? לא שהיו באים אליו ומתלוננים. זה היה מתלוננים, הוא סבל את זה בשקט, כן? אבל תוככם ומסעכם וריביכם, אז הוא מסבירים שזה הכוונה לשנאת חינם שהייתה, לכל המריבות שהיו. הרי בדרך כלל אדם בא לדיין, כן? כשיש לו מריבה עם איזה מישהו, אם הכל היה בסדר, לא היה בא לדיין, כן? למה הדיין צריך לבוא ולדון בדין? כי אחד אומר כך, אחד אומר כך. אחד אומר זה חייב לי, אחד אומר חייב לי, כן. אבל נכון, נכון, אבל זה קורה כתוצאה מקטטות. אבל אם הם היו חיים באהבה ואחווה, אז היו מסתדרים ביניהם גם בלי דיין, כן? בדרך כלל יש אנשים שמגיעים לפשרות בלי דיין. מתי הם מגיעים לדיין? כשכל אחד הוא חושב שהצדק היא טוב ולא מגיע על השני אפילו פרוטה, כן? לכן חז"ל אומרים, לא חרבה ירושלים אלא שהעמידו דברים על דין תורה. מה זה על דין תורה? שלא היו פשרות. כל אחד היה רוצה את מה שמגיע לו. נו, אז מה קרה? אז הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, אז גם אני אלך איתכם לפי הדין. לפי הדין צריך להחריב את ירושלים, להחריב את ירושלים. צריך לעשות בזה מקדש, צריך לעשות בזה מקדש. אבל אם הייתם הולכים עם פשרות, אז גם אני הייתי מתפשר. אולי הייתי נותן לכם איזה ייסורים אחרים, הייתי נותן לכם איזה מכת חרב ברג ואבדן, והיינו ממשיכים הלאה, היינו מסתדרים. אבל ברגע שאתם הולכים לפי הדין, לא מבקשים את מה שלא מגיע, רק לפי הדין. אמר שבור, גם אני לפי הדין. גם אני לפי הדין, ולכן נחווה ירושלים. אז למרות שהיו עבודה זרה, והיה גילוי עריות, והיה שפיכות דמים, והיו הרבה דברים אחרים שבגללם ירושלים הייתה צריכה להיחרב, אבל כל עוד שהם היו מסוגלים להגיע לפשרות ולא למצות את הדין, אז הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, גם אני לא אמצה את הדין, אני אלך איתם ככה לפני משורת הדין. אבל ברגע שהם רוצים ללכת לפי הדין, אז אין בעיה, גם אני אלך לפי הדין. גם אני אחריב את ירושלים, גם אני אסוף בבית המקדש, וגם אני... כן. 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 הוא אומר א', הוא אומר ב'. כן. עכשיו הוא לא רוצה להגיע לפשרה השני. כן. בסדר. אז הוא הולך לדין, הוא הולך לדין תורה. בסדר, לא אומר. בסדר. השנאה היא מהדין תורה שלו. בסדר, אין החינם. אז כבר היה שנאה חינם? אין החינם, אבל... ממש. היה שנאה חינם אז? כנראה שכן. אם היו מגיעים לדיונים... אני לא אומר, כבודו מדבר על מקרה נקודתי, אני מדבר על תופעה. מחילה. אני לא מדבר על מקרה נקודתי, אני מדבר על תופעה, אני מדבר על תופעה. עצם זה שאדם, כן, באופן כללי, אנשים לא מצליחים להגיע להבנה, לא מדבר על מקרה ספציפי. יכול להיות שלפעמים באמת יש מקרים ספציפיים שצריך... יש לפעמים גם מקרים שאפילו בדין אומרים שתלך לבית משפט. למרות שאסור בדרך כלל ללכת לבית משפט, לפעמים יש מקרים מסוימים שבדין אומר, לך לבית משפט, למה? כי אתה, הוא לא מקבל, הוא לא, לא צעי דינה, לא צעי דינה. שם הוא ישקר, אתה מגיע שם הכל המשעים, שם הכל הפוך שם. טוב,
אני לא יודע, זה אני לא יודע, אני רק אומר שלפעמים יש גם מצב שבית דין מתיר ללכת לבית משפט. בסדר, טוב, אני לא יודע, אני, איך אומרים, לא יכול לדאוג לבעיות של כולם, אבל הלוואי שאני אסתדר עם הבעיות של עצמי. היה לי קבלן, שהוא גנב אותי, זה לא כן. אחד ידע, הוא מגרימה. אבל הוא נותן לי את הכסף, הכסף יהיה אצלי, אני אחליט. כן. אם לא, תגיד את הטענות שלך, אם מגיע לך כסף, תקבל. כן. אז הוא אומר, תן לי את הכסף. כן. תביא את הכסף. אין. אין כסף. אני לא קיבלתי. הרב אמר שהצדק איתי, ושם אמרו... זה בדיוק מה שכתוב בהפטרה. זה בדיוק מה שכתוב בהפטרה שלנו. שרייך סוררים וחברי גתמים, כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים. כן, המדרש אומר. מה זה הפסוק הזה? אומר, היה אחד שנגנבו על המצעים מהבית שלו. והוא חשב שהשכן שלו לקח את המצעים שלו. הוא בא לבית של השופט לדון, להתלונן על החבר שלו, הוא רואה שהמצעים שלו מונחים על המיטה של השופט. על המיטה של השופט, לפחות לקחת, תחביא אותם. הוא מציע אותם על המיטה. המדרש אומר, הייתה אישה שנגנבו לה הקיריים, כן? היא חשבה שהשכנה שלה גנבה לה את הקיריים. הולכת לשופט ורואה את הקיריים שלה נמצאים על ה... את הסיר של... את הקיריים שלה נמצאים אצל השופט, שמה עליהם את הסיר שלו. אתה הולך לשופט כזה, נו, אז אומר לך ישעיה, נו, מה אתה רוצה, נו, מה אתה רוצה. היום כולם אוהבים להגיד שאסור לקחת שוחד, אסור לקחת שוחד, אבל בעיקר המושג הזה שלא לא לקחת שוחד נאמר על השופטים, לא על הפוליטיקאים ולא על השוטרים ולא על כל מיני אנשים שנמצאים בכל מיני משרות. כולם אסור להם לקחת שוחד, אבל השוחד שכתוב בתורה זה מה על השופטים, אבל הגמל לא רואה את הדבשת שלו, זה הבעיה. הגמל לא רואה את הדבשת שלו, הוא רק רואה את הדבשת של השני, זה הבעיה. הבעיה שהם עסוקים כל הזמן להוכיח את כולם, מבית משפט הם הפכו למוסד חינוכי, למוסד שנותן מוסר. זה לא מוסרי, וזה לא מוסרי. היה איזה אחד שמסכנה, הייתה אחד שמסכנה, נהרג לאיזה קרוב משפחה במלחמה האחרונה. בא לבית המשפט, העליון. עם המשפחה שלה והכל, והיא באה ומדברת שמה, ולשם שינוי השופטים היו שמה, כן? הם לא ברחו כמו שהיה באירוע אחר, הם כן עמדו והקשיבו לה, ואז מה אומר לה בסוף, הממלא מקום של נשיא בית המשפט העליון, מה אומר לה? אנחנו אמורים להיות יותר מוסריים מהאויבים שלנו. נו, אז אתה רואה שופטים כאלה, ואתה שואל את עצמך, איך אתה יכול לחיות? איך אתה מתנהל? איך אתה מנהל מדינה עם שופטים כאלה? כן. איך אתה מתנהל עם שופטים כאלה? כן. אכן אומר פה, אמר להם, איך יעשה לבדי תוככם ומסכם וריבכם, כן? אז אומר פה רש"י, אומר מה? וכי משה רבנו היה כל כך קשה לו לסבול את הדין? אלא אומר, שאינו דומה, כן, משפט של בשר ודם למשפט של בני ישראל, שאדם שהוא, כן, מבשר ודם, עם מכה והורג וחונק ומוצאים המון שלא כדין מחברו, אז בסדר, אז יש לו בעיה שיהיה בריא, עבר אחד משל המצוא בן הנוח. אבל אם שופט משלנו מוצאים המון שלא כדין מחברו, אז זה אומר, וקבע את קובעי נפש, זה יכול לפעמים הממון הזה להגיע לנפשות. זה לא עניין פשוט. לכן חז"ל אמרו, לעולם יראה אדם את עצמו, הדיין את עצמו, כאילו חרב נתונה לו בין ירחותיו, וגיהינום פתוחה לו מרגליו. להגיד לך, לא תחשוב, דיני ממונות, אז הוצאתי מההוא קצת כסף, אז נתתי להוא קצת כסף. לא הולך ככה, זה לא הולך ככה. אתה מוציא מהשני פרוטה שלא כדין, האדם ישלם על זה את מלוא חומר הדין. כשאומרים דין פרוטה כדין מאה, הכוונה היא שאדם צריך שיהיה חביב עליו דין של פרוטה כמו דין של מאה מנה, כן? שלא יגיד, זה דין חשוב, עם זה אני מתעסק, זה דין קטן לא מתעסק. כל דבר צריך להיות חשוב לו. זה הדבר שהיה מאוד קשה למשה רבנו, ולכן הוא ביקש, כן? לכן יתרו אמר לו שעשה עשרה אלפים, עשרה מאות, עשרה חמישים, עשרה עשרות. אבל עדיין, כן? עדיין לא מצא את כל המידות שרצה, רצה אנשי אלוקים, אמת, צוני בצע, לא הצליח למצוא את הכל. להבדיל, אומרים שבזמננו רצו להקים את הסנהדרין, כן? אז אמרו שאפשר למצוא, כן, את האנשי אלוקים, יראי אמת והכל, אבל שונאי בצע איך ימצאו? איך ימצאו שונאי בצע?
אמרו להם, אם קצת כסף, גם את זה אפשר לסדר. גם את זה אפשר למצוא. כן, אבל אנחנו רואים מזה שלעשות משפט מעוקל זה דבר שהוא נורא מאוד, כן? זה אומר ישעיה, ואשיב השופטייך כבראשונה, ויועצייך כבתחילה, ואחרי כן יקרא לך עיר הצדק כגן נאמנה. מזה למדו חז"ל שאין בן דוד בא עד שיכלו שופטים ושוטרים מישראל. מה הכוונה שופטים ושוטרים? שופטים רעים ושוטרים רעים, שלא דנים על פי התורה, שדנים על פי משפטי האומות, על פי כל מיני משפטים אחרים. לפחות אם היו משלבים את המשפט העברי, טוב, היית אומר, בסדר, טוב, לפחות המשפט העברי שווה ערך למשפטים האחרים, אבל אלה בכלל, אצלם רק מה שיש, זה רק משפטים של אנגלים וגרמנים וטורקים ואמריקאים והכל, ואיפה המשפט היהודי? המשפט היהודי עתיק מכולם, חכם מכולם, חוכמה אלוקית יש במשפט היהודי. את זה משליחים אחריהם ככלי החפץ בו. למה? כי כשאין תורה, אין עירה, כשהקימו את המדינה פה, הקימו אותה על תשתית של כפירה, אז איך יהיה משפט יהודי? לכן הלכו ולקחו את כל מיני האומות, עשו מכולם טלאי מפה, טלאי מפה, הרכיבו איזה משהו חדש, חדשים מקרוב באו לא שרעו מבותיכם, עד שהגענו למצב הזה, שהיום כבר אנחנו רואים איך שאנשים שרוצים להגן על המדינה נמצאים בכלא, ואנשים שרוצחים אותנו דואגים לזכויות שלהם. בלי שידאגו לזכויות של מי שנמצא במקומות בלתי ידועים, ואנחנו לא יודעים מה קורה, מי חי, מי מת, ומה קורה איתו, ומקבל אוכל, לא מקבל אוכל וכאלה. רק דואגים למי? לסונים שלנו. למה? כי זה מה שקורה כשממנים דיינים, דיינים לא טובים. לכן אומר משה רבנו שהדבר הזה של הדין היה דבר קשה מאוד, ועד היום, כן? הדבר הזה לא דבר פשוט, צריך אדם שנכנס לעניין הזה לדעת שזה לא דבר קל. מצד שני, כל מי שדן דין אמת לקדוש ברוך הוא, מי שדן דין אמת נעשה לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית, זה גם כן. זה מתן שכרו בצידו, זה לא דבר פשוט. להיות שותף לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. תגידו, אתה היית שותף שקדוש ברוך הוא בבריאת העולם. לא דבר פשוט. אז אנחנו מתפללים שנזכה בקרוב למה שנאמר בסוף הפרשה, בסוף ההפטרה, ציון במשפט יפדה ושווה בצדקה, וישיב השופטייך כבראשונה, ואחרי כן יקרא לך עיר הצדק כקריה נאמנה, וכמו שראינו את הנבואות הרעות שהתגשמו, נזכה בקרוב להתגשמות של הנבואות הטובות, נזכה לבניין בית מקדשנו, ביד משך צדקנו, ואמן, אמן. ברוכים תהיו. חבוד הרב.